להרים עיניים למעלה ולהגיד לו, אבינו מלכנו, אבינו אתה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, דע לך, אם אתה לא עוזר לי, אני מת. זה הרגע שהשם מחכה לו. שתגיד, רק אתה יכול לעזור לי. שאנשים יאמינו בזה? יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לחד תיכה כובך, תשבע כל לשון, לפניך השם אלוקנו יחוב ויפול ויוכל את השם יחתנו, כמו כולם את הלכותיך, תמלוך אתה השם ובדך, כל העולם מגיע רבותיי, מלכות השם, מגיעים לשלווה, ולאיש תחת גפנו ותחת עינתו, לשלמות האחרונה שיכולה להיות. וצריכים לדעת, מלחמה! צריך להילחם. לא לוותר, קשה, אני ממשיך. לא לוותר, יש ניסיונות, יש בלבולים, תמשיך על הדלך, דווקא זה מה שמירים אותך. הרגעים הקשים, אב זו עמדה לי. מרב מסכת עירובין, אומרת שלמה המלך, אמר אב זו עמדה לי. מי עמד לי בעת צרות? איזה תורה? כל תורה? כל תורה עמדה לי. אבל התורה הכי גדולה שעמדה לי בצרתי זה אב זו. מה זה אב? תורה שלמדתי באף, בקושי. זה התורה רבותיי שמגינה עליך. התורה באה, כשמחו אומרת לו, ריבונו של עולם, אתה יודע? זה כשהיה לו קשה, הוא בא ללמוד. זה שהיה לו קשה, הוא בא לשיעור. זה שהיה לו קשה, הוא הלך והתפלל בבית הכנסת, הוא לא ויתר. הוא נלחם בשבילך, ריבונו של עולם. היה לו קשה, הוא היה באיזה מקום, אוכל לא היה קשה, והוא נלחם והוא לא אכל. היה קשה! בטח קשה. בטח קשה. אבל אני מוכן להקריב הכל למענך, ריבונו של עולם. אחים יקרים, זה העבודה שלנו. בפרט בימים הללו. אני חושב שאחד הדברים הכי נצרכים היום בדור הזה, זה הדברים הללו. שאדם יאמין בכוח שנתן לו הקדוש ברוך הוא. שאדם יאמין שהשם צילו על יד ימינו. כל צעד שאתה עושה, השם עושה שניים לקראתך. אל תפחד, לך קדימה. אל תירא כי איתך, אני נאום השם להצילך. אני איתך, אל תפחד מכלום. אל תפחד, צע קדימה, רבותיי, דעו לכם, כל כלי יוצר עלייך לא יצלח. וכל לשון תקום איתך למשפט תרשיעי. זאת נחלת עבדי אדוני וצדקתם מאיתי, נאום אדוני. זכרו את זה. זה המילים שאנחנו אומרים אחרי תקיעת שופר. אחרי תקיעת שופר אומרים את המילים הללו. מה? שופר שובר כל המסכים. מה זה שופר? צעקת הלב. אבא! זה השופר. אין קול, אין דיבור, אבל יש צרחה. לפעמים אתה מרגיש שאתה לא יכול לדבר, אבל אתה מרגיש כאילו מבפנים יש איזו צרחה שנשמעת עד לשמיים. וזו הצרחה הכי חזקה שיכולה להיות.